ברוכים הבאים. ערב טוב, שמי חזי עמיור, אני יוצר אוסף ישראל כאן בספרייה, ואני מתכבד לפתוח את הערב. אנחנו שמחים להקדיש את הבמה הזאת, הבמה של הספרייה הלאומית, ליוצר שנענה להזדמנות ייחודית, אבל בעצם כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. הזדמנות לקחת מאוצרות הספרייה הלאומית ולאבד אותם ליצירה חדשה. בשנה האחרונה הגיע לידי הספרייה צרור צנוע של מכתבים, כמה עשרות מכתבים ששלחה לאה גולדברג אל המשורר טוביה ריבנר במשך 20 השנים האחרונות לחייה. במכתבים האלה מגלה לאה גולדברג לריבנר שהיה שותף קרוב לעולם התרבותי שלה וגם לעולם האישי שלה. היא מגלה את ליבה במכתבים האלה, משתפת אותו בתחושות שלה, בעדפות תרבותיות שלה, בכלל בקורות אותה, ועוד ועוד. המכתבים האלה שופכים אור חדש על היבטים שונים בחייה של לאה גולדברג, והם ללא ספק גם יעשירו כמובן את המחקר בנושא הזה, שכידוע הוא מחקר פורה מאוד וענף מאוד. יחד עם המכתבים הגיע גם מחברת, שבה כתבה בכתב ידה המשוררת 10 שירים, שהיא שלחה אותם אל טוביה ריבנר. כפי שעולה גם מהמכתבים, טוביה ריבנר לא רק היה קרוב לעולמה, ולא רק היה אפילו שותף שלה בכמה דברים שהיא עשתה עוד בחייה, אלא הוא גם היה בתור אדם ענין טעם שיריחה את דעתו, היה שותף שלה לשאלות של עריכה וכינוס וכדומה, והוא גם היה אדם שאחרי פטירתה כינס באמת את כל היצירה שלה. עד היום, למעשה, טוביה ריבנר ממשיך במגמה הזאת של לכנס את היצירות שלה. את מחברת השירים הזאת נתנו בידיו של שלמה גרוניך. אני יכול להעיד בעצמי על הרגע שבו פתח את המחברת ועיין בה, אני ממש יכול לומר שמיד חשתי כמובן בהתרגשות ובהתלהבות שלו, בטח נשמע על זה בהמשך, ממש הרגשתי את היצירה המתחילה ברגע הזה. שירים אחדים מן המחברת נשארו גנוזים עד הערב הזה שבו הם בעצם לראשונה יוצאים לאוויר העולם. יחד עם זה אנחנו נשמע כמובן שירים אחרים ששלמה גרוניך הלחין במשך השנים, ומקבץ אותם היום לראשונה. הרכישה הזאת של מכתבי לאה גולדברג ושל המחברת מצטרפת להרחבות נוספות שעשינו באוסף לאה גולדברג של הספרייה הלאומית בשנים האחרונות. אני אציין רק דוגמה אחת שאפשר לראות אותה בתצוגה שהכנו, וזו אלבום קטן של רישומים של חיתוכי עץ של האומן פרנץ מזרל, שלפתע מצאנו כאן שלאה גולדברג כתבה לעצמה שירים שליוו ותיארו את החיתוכי עץ האלה. כמובן, היא הייתה אז צעירה, אבל השירים האלה כוללים הרבה יותר מאשר סתם תיאור של החיתוכים האלה. אם הזכרתי כבר את התצוגה, אז מי שלא הספיק יכול לגשת בסוף הערב ולראות, הכנו תצוגה באמת ייחודית, חד פעמית של פריטים נדירים ומיוחדים שהוצאנו לקראת הערב הזה, ביניהם הדברים שהזכרתי. את עיקר הפעילות שלנו אנחנו מקדישים להנחלה של היצירה הישראלית אל הציבור, אל ציבורים חדשים, אל קהלים חדשים, וזה אנחנו עושים בכל מיני דרכים, אחת הדרכים באמת אירועי תרבות, אבל העיקר הוא בעצם הוצאה החוצה, הנחלה של היצירה עצמה כפי שהיא ואודותיה, ובמקרה של לאה גולדברג עשינו את זה על ידי אתר אינטרנט שהקמנו לרגל 100 שנה להולדתה, ובאתר הזה קיבצנו לא מעט מן היצירות שלה, מכל מיני תחומים, מידע עליה ועוד ועוד. אני בשמחה רוצה פה להודות לשותפים שלנו
להקמת האתר הזה, יאיר קדר וגדעון טיקוצקי, שגדעון טיקוצקי גם משתתף בערב הזה, ואנחנו מיד נראה אותו. שותף חשוב נוסף, שאנחנו נכנסים איתו עכשיו למהלך נוסף ורחב הרבה יותר, הוא מכון גנזים שבו שמור הארכיון האישי של המשוררת, שבשנה הקרובה אנחנו נסרוק אותו, את הארכיון הזה, ונעלה לרשת חלקים ממנו, שוב, מתוך מטרה שכל הרוצה, כל המעוניין, ויש שוחרים רבים לשירתה של לאה גולדברג, ליצירה בכלל, יוכל ללמוד וליהנות ממנה. גדעון טיקוצקי הוא פעיל מרכזי באמת בתהליך של כינוס היצירות של לאה גולדברג, לצד טוביה ריבנר, שכמו שאמרתי, עושה את זה כבר יותר מ-40 שנה. אז הפרץ הגדול של השנים האחרונות במידה רבה הוא שותף לו, ואנחנו משתפים פעולה בנושא הזה הרבה מאוד, ובאמת מקווים שיהיה לזה המשך פורה גם בעתיד. לסיום, אני רוצה להודות לעוד שותף אחד שנמצא כאן איתנו, וזה עורך דין יאיר לנדאו, שהוא מנהל העיזבון של לאה גולדברג, ואנחנו מוצאים בו שותף מצוין למגמות שלנו, שהגישה הפשוטה והמעשית שלו היא שהיצירה צריכה להיות בראש ובראשונה נחלת הציבור, והציבור צריך ליהנות מגישה אליה ככל האפשר, ומהבחינה הזאת אנחנו גם כאן מצפים לכמה שיותר שיתוף פעולה נוסף גם בהמשך. ועכשיו לעיקר, שלמה גרוניך, בבקשה. הרחשים הללו בתוך עשב כתום ושטוף ושרוף קיץ אדישה ודוממת שמיים חיוורים נוגעים בסלע מאין בא לך פרפר צהוב כנפיים אבן בין אבנים אינני יודעת מעתיקים חיי ומי יבוד ויד יחני ברגל ואתגלגל במדרון זהו היופי הכפול עד אולי זהו הנצח ההולך לאט אולי זהו חלום המוות והאהבה ודרדר מול הדרך הגולשה העירה תבוא רוח המברכת על הכל
לכתף צמרות אורן ואבנים ילמות תבוא רוח המברכת על הכל ללטף צמרות אורן ואבנים ילמות ערב טוב, ואני אזמין את חבריי הצעירים לבמה נגני כלי המיתר, כינור ראשון אביטל מזור, כינור שני דניאל צין, ויולה דניאל רטוש, וצ'לו אייל היימן. אולי מחר. אולי מחר אני אהיה יפה מאוד ובשחור ראשונך אהיה לבנה ותראה נא עיניך כי אני יפה מאוד ומצחי טהור כאור הלבנה אולי מחר אני אהיה יפה מאוד ובשחור ראשונך אהיה לבנה ותראה עיניך כי אני יפה צחית המון כאור הלבנה אולי מחר אני אהיה צעירה מאוד ואהבתי מהירה מאוד ואהבתך כמו חזרה מנך לביתך מה טוב לו לשב בינך מחר שאהבה נפשי מחר שאהבה נפשי אולי מחר כאור הלבנה
לך כמו חזרה מנך לביתך. המה טוב לא לשב מנך. מחר שאהבה נפשי, מחר שאהבה נפשי, אולי רבה. אני שמח להזמין את חוקר הספרות גדעון טיקוצקי. תודה רבה שלמה, תודה רבה גם לאכסניה הנעימה הזאת שבזכותה הערב הזה מתאפשר, באמת בהזדמנות חד פעמית לשמוע את המפגש בין שני יוצרים גדולים, לאה גולדברג ושלמה גרוניך. וכשאני מדבר על בעלי אכסניה, אני מכוון כמובן למנכ״ל הספרייה, מר אורן ויינברג, שמכבד אותנו כאן בנוכחותו, ולעובדים ולמנהלים האחרים בהווה שנמצאים כאן, גם עובדים מן העבר, בהם למשל מר רפי וייזר ואשתו רבקה, שהיו מנהלי מחלקת הארכיון, והם שותפים לתגליות שאפשרו בין השאר את ערב הזה. מי שלא נמצא איתנו כאן לצערנו הוא טוביה ריבנר, שדוקטור חזי המיעור הזכיר אותו. הנסיעה קשה עליו, הוא בן מעל 90, ומהסיבה הזאת הוא לא יכול היה להגיע ערב, אבל הוא כמובן שלח את הברכות החמות שלו, וכבר ביקש לקבל את ההקלטה של המופע לכשתהיה, כדי איכשהו להיות שותף לערב החד פעמי הזה. השיר הראשון ששמענו, אני מוטלת כאבן, לקוח ממחזור שירים של לאה גולדברג שנקרא בהרי ירושלים. היא כתבה על הערים האלה לא כאיזה תיאור נוף מרוחק, אלא כמשהו מאוד אישי. ואפשר לחשוב שהאבן הזאת שהיא כותבת עליה, היא למעשה בדמותה בשיר. היא לא רק כתבה על הרי ירושלים, היא גם ציירה את הרי ירושלים. כאן אחד מתוך 4,000 ציורים שלה שהשתמרו ונמצאים רובם ככולם בארכיון של הבגנזים מיסודה של אגודת הסופרים, ולא מעטים נמצאים גם כאן, כך שהיא הורישה לנו לא רק הרבה מאוד מילים וצלילים, אלא גם ציורים. בכלל בעשור האחרון לחייה, שמשם לקוחים רוב השירים שנשמע הערב, היא העדיפה לא פעם לצייר מאשר לכתוב. הטקסטים האלה מצטרפים אל עוד הרבה מאוד טקסטים שהשאירה בי זבון, ואנחנו עוד לאט לאט מגלים אותה, זה אותם. זה אוקיינוס גדול מאוד, לא רק של שירה, גם של דרמה. חלקכם ודאי זכה לראות את המחזה בעלת הארמון, כשהוא עלה בהפקה הראשונה שלו ב-1955 בתיאטרון הקאמרי, אז אתם יודעים שהיא מחזאית, והיא כתבה עוד כמה וכמה מחזות למגירה. היא יצרה בעוד ז'אנרים מעבר לתרגומים שלה ולהרצאות, ולעוד הרבה הרבה מאוד פעילות, וכל זה עוד מחכה להתגלות. אז הזכרתי את השיר הראשון, ואני אדבר בקצרה על השיר השני, שהוא נשמע יותר אופטימי. אולי מחר אני אהיה יפה מאוד, וראינו גם את השקופית הנהדרת הזו שלה, כשהיא הייתה בשנותיה בברלין, עוד ניגע בזה, סליחה, ניגע בזה בהמשך. והשיר הזה עשוי להישמע כמו שיר אהבה קצת שבלוני, נכון? אולי מחר אני אהיה יפה מאוד, וביום המחרת הזה האהבה תתגשם, אבל אני חושב שמה שמציל את השיר הזה, ועוד לא מעט שירי אהבה, של לאה גולדברג, מרגש מעט סנטימנטלי או בנאלי, זו הידיעה שמובלעת ברקע השיר שהמחר הזה לא יגיע. וזה מה שמוסיף למורכבות, ולכן תוכן הדברים לעולם אינו כפשוטו.
אני אספר קצת על איך הגעתי לערב הזה. הזמינו אותי לפגישה בספרייה הלאומית. ישבתי עם שתי גברות חביבות, לא סתם, חביבות באמת, עם רותי רובינשטיין ורוני יבין, וישבנו על הכיסאות יחד עם המנהל האישי שלי, דוד אפשטיין, והן אומרות, אנחנו חוגגים לספרייה והיינו רוצים ש... היינו רוצות שתיצור משהו בהשראת הגנזך העשיר שמתחתנו, ומאותו רגע התחלתי להרגיש זרמים תת-קרקעיים שעולים למושב שלי, ואז ירדתי למטה לגנזכים, חזי עזר לי מאוד, הדריך אותי, הלכנו על בעונות כי אנשים יושבים ולומדים וקוראים, ותוך דקה אני אוחז בידי ספר בן 500 שנה בכתב ידו של המחבר, וההתרגשות בלתי ניתנת לשיעור, פשוט לא יאמן. ואחרי עוד כמה מוצגים שכאלה הבנתי שאם אני אחדור לעומק של התהום הזאת, אני לא אצא ממנה חי. ואז שאלתי אותם, אולי נלך על שירים גנוזים של משוררים ידועים? ואז הם אמרו, יש לנו שני שירים גנוזים של לאה גולדברג. ומאותו רגע הבנתי שמצאתי את המסגרת של האירוע, כי אני מאוד קשור ללאה גולדברג, לשירה שלה המופלאה, למעיין המפקה הזה, למרגליות שבמילותיה. מאז גיל צעיר אני מלחין אותה ומוצא עוד ועוד עוד ועוד השראות אצלה. ועוד דבר, כאילו אני צריך גם להתחבר לצד הנשי שלי כשאני שר את לאה. למשל בשיר האחרון, אני ממש צריך להרגיש קצת אישה, וזה לא בעיה בשבילי. ובין השירים יהיו את שני השירים הגנוזים האלה. כל השירים מורכבים משירים באמת שדליתי מן העבר משנות ה-70. כשהקשבתי לשירים והתחלתי להעתיק אותם ולכתוב אותם כדי לשחזר אותם, אמרתי, למה הם כל כך מורכבים? הייתי צעיר מורכב מסובך ובלתי ניתן להבנה. ואז התחלתי לפשט את זה באופן טבעי. אז כאילו מה שיש היום מהיצירה זה פסיפס שמורכב מפרזות שהיו אז בשנות ה-70 ופרזות חדשות שהלחנתי עכשיו. תהליך מעניין לכשעצמו. ועכשיו אנחנו נשמע את מחר אנחנו נצא אל חוף נחל ירוק. צל חוף נחל ירוק במימיו יבדה חמה טבעת זהב אנחנו נשוט בסירה בנחל ירוק אנחנו נשוט בסירה בנחל ירוק עמוק עמוק במימיו טבעת זהב עמוק עמוק במימיו טבעת זהב המכמורת תרד למצולה תעלה הטבעת ברשת, אנטנה על אצבעי, הרי את מקודשת. המכמורת תרד למצולה, תעלה הטבעת ברשת, תעלה הטבעת ברשת,
הערב יהיה בשמיים לבלוב, יהיה ערב היפה בריבו ערבים, ואתה תביא לי זמיר מזמר בכלוב, ותתלה אותו בחלוני המלא כוכבים. נשמע שיר אחד ונשלח הציפור לחופשי, התעזבנו בחדווה ואנחנו לא נהיה עצובים. שאהבה נפשי, שאהבה נפשי, מחר יהיה ערב היפה בריבו ערבי. הנכמורת תרד למצולה, תעלה הטבעת ברשת, צולה, תעלה הטבעת ברשת, תעדן על אצבעים, הרי את מקודשת. כבד על אפאפינו העולם. זה גם שיר שאותו לא הצלחתי למצוא בכלל, ורק פרזה אחת נשארה חרוטה בראשי מ-1972. הפרזה של הפתיחה. התקשרתי לרשות השידור, התברר שנשאר מזה אבק. כי זה היה ברשות השידור, בשחור לבן. אז הלחנתי את זה מחדש בעצם. ומה שעוד מעניין, כאילו בכתב ידה, אני לא יודע אם זה מה שאתם רואים, לא, בכתב ידה רואים את הכובד של העולם, רואים את הדאון, זה מתחיל מלמטה ועולה למעלה, משהו כל כך אנושי, כל כך נוגע ללב. כבד על אפאפינו העולם. ראשינו שח, בחיינו נעלם, נחתם האור בפתי הים, הזמר תם, כבד על אפאפינו העולם. ראשינו שח, בחיינו נעלם, נחתם האור בפתח הים, הזמר תם. הולכים אבים, צועדת השיירת בדומיה, זורחת ומקומרת, מי יהיה שלוי, מי יהיה שלוי מאוד. היום פנה צומות,
הולכים אבים, צועדת השיירת. בדומיה זורחת ומקומרת. מי יש לוי? מי יש לוי? ראשינו שח, בחיינו נעלם. נחתם האור בפתח הים. הזמר תם. איזה יופי הם מנגנים! אביטל מזור, דניאל צין, דניאל רטוש, אייל הימן. החבר'ה האלה הם נגנים מצטיינים מהאקדמיה שנמצאת פה לא רחוק. ועשינו 4 חזרות והנה התוצאה. יפה מאוד. בין השירים שיבצתי גם כדי להקל עליכם שירים מוכרים, כדי שלא הכל ייפול עליכם חדש כבד כמו שהיה עכשיו. אז הנה שיר שאתם תוכלו בקלות להצטרף אליי, לחן מופלא של חבר טוב שלי שלמה ידוב. שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר. חלונות פתוחים לרווחה אל תכלת דממה. גשרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר. כל כך קל לשאת שתיקתכם, ימים לבנים וריקים. הן עיניי למדו לחייך וחדלו מי שכבר לזרז על לוח שנה את מרוץ הדגים.
ישרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתינות דפיקותיו ולמתק הקצב הרך מתפייס מבטר ונרדם כתינוק מזמר שיר ארסו תרם סגור את עיניו את האם עליה פסקה מזמר ישרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר כל כך קל לשאת שתיקתכם ימים לבנים וריקים אין עיניי למדו לחייך וחדלו מי שכבר לזרז הרוח שעון את מרוץ הדקים גשרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתינות דפיקותיו ולמתק הקצב הרך מתפייס מוותר ונרדם כתינוק מזמר שיר ארסו טרם סגור את עיניו את האם עליה פסקה מזמר נרדמה ימים לבנים ארוכים כמו בקיץ קרני החמה שלוות פדידות גדולה על מרחב הנחר חלונות פתוחים לרווחה אל תכלת ממה גשרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר ודאי שמתם לב שיש כאן איזה היפוך, שמי שנרדם זה לא התינוק, אלא אמא שלו ששרה לו את שיר הערש, וגם איזה משהו שנובע מתוך המסורת של השירה הרוסית, כפי שהבחינה חוקרת הספרות נטשה גורדינסקי, שהמשורר משחיל את שמו אל השיר, את האם הלאה פסקה מזמר. וגם שמתם לב שכששלמה שר הוא למתק הקצב הרך, פה מה שרואים השקופית הוא למתק הריתמוס הרך, כי כך זה היה בשנת 1932, באפריל, כאשר לאה גולדברג פרסמה את השיר הזה, זאת אומרת, זה לפני 82 שנה. היא הייתה אז בת 21, היא ילידת 1911, גדלה בקובנה, ליטא, וכשהיא כותבת את השיר הזה, היא נמצאת בכלל בגרמניה, בלימודי הגבוהים, היא השלימה שם דוקטורט בבלשנות של השפות השמיות. במקביל לעבודה המדעית שלה, שחזו לה אגב עוד עתיד גדול בה, והיא פשוט החליטה לא להמשיך בה, היא מפרסמת את ביקורי שיריה. וימים לבנים הוא אחד מן השירים האלה, הראשונים, הבשלים, לא להאמין עד כמה העברית, למעט המילה הזאת, הריתמוס, שהיא החליפה לימים בעצמה, במילה הקצב, העברית רעננה נגישה לנו היום בקלות רבה.
לאה גולדברג בשנים האלה בגרמניה גם מרגישה את מה שעתיד להתחולל. וזמן קצר לאחר עלייתה ארצה, ב-1935, היא כותבת רומן שבו היא למעשה חוזה את בו מלחמת העולם השנייה. על הרקע הזה אפשר אולי גם להבין את השיר ששמענו קודם, את כבד על אפפנו העולם, שמתפרסם ממש ערב המלחמה, ויכול להיות שמהדהדים בו זיכרונות ממלחמה קודמת, ממלחמת העולם הראשונה, כשהיא מתארת את השיירה הזאת שהולכת, הכבדה, יכול להיות שהיא מתייחסת לאותה שיירת פליטים שהיא, עם המשפחה שלה, יצרו, כאשר הם חזרו מפנים רוסיה אל ליטא, ואחר כך, במעבר בין רוסיה לליטא, עצרו את אבא שלה, עינו אותו, והוא כבר לא חזר להיות מה שהיה. אז בין המלחמות, בין השירים, העלייה של לאה גולדברג ארצה ביססה אותה כאן כמשוררת מובילה, תוך זמן קצר. כאן אנחנו רואים תמונה שלה שהצטלמה לצורך בירוקרטי, להסדיר את האשרה שלה, את הסרטיפיקט בעלייה שלה מליטא לארץ ישראל, עם החתימה שלה, ולצורך כך היא גם התחתנה בנישואים פיקטיביים. אז אל תאמרו שלאה גולדברג מתה רווקה, היא מתה גרושה. ומי שהיה בעלה היה משורר שגם הוא יצר בקובנה, ובניגוד אליה הוא לא התפרסם, שמו היה שימל גנץ, זה שמו ביידיש, ושמעון גן, השם העברי שלו. בכל מקרה, המלחמה עבור לאה גולדברג, אני מדבר על מלחמת העולם השנייה, הייתה כלרבים, למעשה לכל מי שחי בדור ההוא, חוויה מכוננת. השירה שלה אחרי התקופה הזאת כבר לא הייתה מה שהייתה. החושך של המלחמה כבר גרם להרבה מאוד מן השירים שלה להתערפל. אחד השירים שיוצא מן הערפל הזה וככה מפציע באופטימיות שלו, זה השיר שנשמע מיד, היום יאיר השמש. ועם השמש הזאת היא גם תאיר על החשיכה של הארכיון, על השיר הגנוז הראשון שנשמע ערב בהשמעת בחורה עולמית, אפשר לומר, נכון שלמה? השמעת בחורה עולמית. אצלנו חדלו לדבר, שיר גם כן מן השנים המאוחרות שלה, שאולי מביע את הניכור שלה, את התחושת בדידות שלה, על רקע הדור שהתחלף והיא לא התחלפה איתו. היום מאירה השמש, את העיבוד למיתרים לשיר הזה עשה אייל מזיג במסגרת ההפקה המוזיקלית לאלבום שלי, ששם השיר הזה מופיע. היום מאירה השמש, אתה זוכר שהיית, זוכר שהיית לילה, זוכר שהיית שחר, זוכר שהיית נער, תורק את תום המשחק. היום מאירה השמש, שלושה מגדלים בשמיים, שלושה דגלים ברוח, ועיר עתיקה מוקפת חומה, ואיננה זוכרת, איננה זוכרת, שפעם היית לילה, שפעם היית שחר, שפעם היית נער, תורק את תום המשחק, כן. השמש, אתה זוכר שהיית, זוכר שהיית לילה, זוכר שהיית שחר, זוכר שהיית נער, תורק את תום המשחק.
השמש, שלושה מגדלים בשמיים, שלושה דגלים ברוח. ועיר עתיקה מוקפת חומה, ואיננה זוכרת, איננה זוכרת, שפעם היית לילה, שפעם היית שחר, שפעם היית נער, תורקת תום המסחר. אצלנו חדלו לדבר על מה שחלמו בלילה, על מה שחזו בסתר. מסתורי לגמרי, גנוז. אצלנו חדלו לדבר על מה שחלמו בלילה, על מה שחזו בסתר. אצלנו חדלו לדבר על מה שחלמו בלילה, על מה שחזו בסתר. הדברים גלויים כשמש בצהריים, והעיניים מושפלות מפני שמש הצהריים. שוט בשמש הצהריים, ואיש איננו צועק, ואיש איננו צועק, ואיש איננו שחזו בסתר, ואיש איננו אחד הלחנים המופלאים לשירה של לאה גולדברג, זה השיר הבא, למלחן של עודד לרר, שהתפרסם על ידי בקולה של יהודית רביץ. שיר שאני מאוד אוהב, סליחות. וחלון וראי באת כלילה בא אל האורך להראות לו בחושך את כל הדברים באת כלילה בא אל האורך להראות לו בחושך
את כל הדברים ולמדתי שם לכל ריס וציפורן ולכל שערה בבשר החשוף וריח ילדות ריח דבק עם אורן וניחוח לילו של הגוף של הגוף אם היו עינויים הם יפליגו אליך מפרסי הלבן אל האופק שלך נני ללכת עוד נני ללכת לכרוא על חוף הסליחה נני ללכת עוד נני ללכת לכרוא על חוף הסליחה הסליחה ולמדתי שם לכל ריס וציפורן ולכל שערה בבשר החשוף וריח ילדות ריח דבק עם אורן ונחוח לילו של הגוף של הגוף באת אליי את עיניי לפקוח וגופך לי מבט וחלון וראי באת כלילה הבא אל האורך להראות לו בחושך את כל הדברים סליחות לקוח מתוך מחזור שירים שנקרא סליחות, זה כמובן מתייחס לתפילה, אבל בזכות הלחן של עודד לרר הוא באמת השיר הזה בתוך המחזור שיש לו אחים כל כך התפרסם. ואני מציע לכולנו לחזור אל האחים של השיר, זאת אומרת לפתוח את ספרי השירה של לאה גולדברג, לחפש במחזור סליחות ולגלות שיש עוד שירים שתחת הכותרת הזו מתארים איזו חוויה מפרספקטיבה אחרת. בכלל כל העניין של מחזור השירים, מה שנקרא ציקלוס, זו מסורת שלאה גולדברג הייתה אשפית בה, והיא הלכה בעקבות האירופים שראו במחזור הזדמנות להאיר חוויה אחת מכמה זוויות. ולכן כשישנו מחזור שירים, כותרת אחת לכמה שירים שכל אחד מהם הוא עצמאי, זה למעשה כמו מין טריפטיך או דפטיך לפחות, כמו איזו יצירת אומנות שנפתחת, כמה לוחות, כל אחת מתארת איזה חלק אחר מן החוויה, וביחד איזו שלמות שעונה לכותרת המשותפת. אז זה האחים הלא מוכרים, אבל המודפסים של סליחות, ועכשיו אנחנו נשמע בין השאר גם שיר גנוז נוסף, איזו איוולת הייתה. השיר הזה נמצא גם כאן בספרייה הלאומית, ממש מתחתנו, בכתב היד הזה, וגם בגרסה שהוקלדה במכונת כתיבה, והגרסה הזו מצויה בארכיון גנזים בתל אביב. וכך יש לנו הזדמנות באמת להשוות בין כתב היד, ממש במשמעות של handwrite, לכתב יד, הגרסה הזאת כנראה קצת יותר בשלה, ואפשר לראות איזה תהליך מעט מעניין של לאה גולדברג, שכתבה בהתחלה בצורה סדורה, בית של ארבע שורות, כפי שאתם רואים בהתחלה, כך בראשית השיר, אחר כך שוברת את השורות, כבר הבית המרובע שהוא המאפיין, אולי אחד המשמעותיים ביותר של שירת לאה גולדברג ושירת דורה, היא שוברת את זה. יכול להיות, זו כאן רק איזו השערה לא כל כך מלומדת, שהיא קצת מנסה להתקרב
אל הנורמות שעלו כפורחות אז בשירה של שנות ה-60 בעיקר, כשזך ומירון ויוצרים אחרים נלחמו בבית המרובע, חשבו שהוא יותר מדי סכמטי, הוא יותר מדי מסודר. וכך לא מעט יוצרים ותיקים, כמו למשל יוכבד בת מרים, פשוט לקחו את השירים הידועים שלהם, וכשכנסו אותם, שברו את הבתים בני ארבע השורות, את הקוורטטים, כפי שחוקרי הספרות מכנים אותם, וניסו קצת לפזר, קצת להתקרב אל הצעירים. האם זה מה שקרה כאן? יכול להיות שכן, יכול להיות שפשוט ללאה גולדברג זה נשמע זורם יותר טוב בחלוקה הזאת. עוד שיר שנשמע כאן בהמשך, איכה תוכל ציפור יחידה, לקוח מתוך יצירה גדולה ששלמה הלחין, ושמע פעמי ציפור. והיצירה הזו, יש ודאי רבים שמכירים כאן, ומי שלא מכיר אני אספר, זו יצירה שהיא קולאז' של קולות. הנה דיברנו על המחזור, מחזור השירים כקולאז', אז גם היצירה הזו פעמי ציפור, היא קולאז' של ציפורים מן השירה העברית, ששלמה פשוט כינס אליו כמו איזה מפריח יונים מיומן, את האזכורים הבולטים של הציפורים של בחירי המשוררים שלנו, ובהם גם לאה גולדברג, וזה אחד השירים שנשמע עוד מעט. איזו איוולת. השיר הזה, לטעמי, יצא קצת כזה רמבטי כואב אני. אולי לא בדיוק, אתם תגידו לי. שהיום ירח שבחור הפריחה לא ייבול שלא תירמס אחרונת שיבולה איזו איוולת הייתה לקוות שהיום ירח שבחור הפריחה לא ייבול שלא תירמס אחרונת שיבולי וכי מי אני שיחוס עליי הסתיו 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 וכי מי אני
שיחוס עליי הסתר וכי מי אני שיחוס עליי הסתר וכי מי אני שיחוס עליי הסתר וכי מי אני שיחוס עליי הסתר וכי מי אני שיחוס עליי הסתר איכה תוכל ציפור יחידה? אני ממש מרגיש את הציפור היחידה הזאת. ככה הלחנתי את זה, ממש הייתי הציפור הזאת. בוא. והיה כאבן ויפול
לשאת את כל ושוב כמו אז, זה הגנוז, לא? גדעון. גם זה גנוז. אז בעצם יש לנו שלושה שירים. שלושה גנוזים. אתם יודעים ש... אני אספר לכם אנקדוטה מאחורי הקלעים. גדעון ואני שכנים מאותו רחוב. כאילו זה דברים, הדברים שקורים זה פשוט לא יאמן. אני כמובן לא הכרתי אותו, הוא הכיר אותי, כי אנחנו... אני צעיר ממנו בהרבה שנים, אבל שכנים מחדרה נפגשים על הבמה באמצע החיים, בשבילו אמצע החיים. ועוד דבר לומר, השיר, הלחן של ושוב כמו אז יצא קצת, אני חושב, אני נותן ביקורת לעצמי, קצת יותר שמח ממה שהוא היה צריך להיות. אבל זה די מכוון, כאילו זה, אמרתי לעצמי, מסכן הקהל הזה, יישב וישמע את כל השירים החדשים האלה, מה נפל עליו, אני אעשה איזה משהו קצבי עכשיו, שיבוא משהו קצבי. אז בגלל הצורך לקצבי, זה יצא קצת, זה היה צריך להיות פחות קצבי, אבל זה מה יש. שוב כמו אז ואין סוף לדבר הצד השביל השלב וכותבים ומוחקים אהבה ועבר בפעם המאה ואלף ואת עוד צבורה שהכל השתנה שעה ומשקל ומשקל הלילה גדול ובוער הסנה והחושך איננו הוא קל שרופה בחשקת הלילות אל תלכי בגדולות אל תסעי את ליבך אל דגים לא כאן הנה החול במפיר והפרי על העץ הפיר והעץ על השיח נרקל שוב כמו אז ואין סוף לדבר הצד השביל השלב וכותבים ומוחקים אהבה ועבר בפעם המאה ואלף ואת עוד צבורה שהכל השתנה שעה ומידה ומשקל הלילה גדול ובוער הסנה והחושך איננו קל שרופה בחשקת הלילות אל תלכי בגדולות אל תסעי את ריבך אל חגים לא כאן הנה השיח בשביל והפרי על העץ הפיר והשיח העץ זה מרקל היה לי כל כך זמן לעבוד על זה, באמת.
עכשיו, לפני השיר הבא, שהוא הנער הלבן, אני רוצה ללמד אתכם שתי פרזות. עד עכשיו לא הפגנתם שירה מי יודע מה. אבל עכשיו זה הזדמנות. אני אלמד אתכם שתי פרזות שיגיעו בהמשך השיר, ואני אשמח אם אתם תביאו אותה בגדול. הפרזה הראשונה זה... והרוח מלטפת שמורותינו, ומפרסנו ציפור גדולה אדומת כנף. זהו. והרוח מלטפת שמורותינו, ומפרסנו ציפור גדולה אדומת כנף. עוד פעם. 1, 2, 3, 4, 1. והרוח שמורותינו, ומפרסנו ציפור גדולה אדומת כנף. פעם אחת בלעדיי.
בין גבעות חשופות ושחורות הנהר הלבן שם עוקה וקרה מרחפת על פני המים הנהר הלבן מפרסנו ציפור גדולה, אדומת כנף ואביבנו אחרון הנה לבן בגבעות חשופות ושחורות שם עוקה וקרה מרחפת על פני המים הנהר הלבן זומים חלומנות הילדות בנהר הלבן וצריכי עירנו הפוכים כל פעמון מן המים כל פעמון מברומים הנהר הלבן והרוח שלמה שאל אותי כשעבדנו על הערב, מהו הנהר הלבן? וזו שאלה שלא ידעתי לענות עליה. ואולי הנהר הלבן נקשר לימים הלבנים, שנשמעים כימי קיץ, אבל הם למעשה ימי שלג.
שוב, אותו נוף שהוא ספק מציאותי, ספק אולי, חלומי. אולי זה נער מילדותה. יכול להיות, מהנערות שחצו כן. את קובנה. שני נערות, אביליה והניימן, שעל חופו ראינו אותה בבגד ים קודם. כן. וזו באמת שאלה, אני חושב שהיא בכוונה השאירה את העמימות הזאת, בדיוק כמו במחזור משירי ארץ אהבתי, בארץ אהבתי השקט פורח ומכורה שלי ארץ נוי אביונה, שכל כמה שניסו לדעת מהן הארצות האלה, אי אפשר להכריע חד משמעית אם זה ליטא או ארץ ישראל. זו ליטא כביכול כי שבעה ימים אביב בשנה וגשמים וסגריר כל היתר, זה לא הנוף הארץ ישראלי. ומצד שני, בליטא אין שקדיות בכל האזור הבלטי. אז כשהיא כותבת בארץ אהבתי השקד פורח, אולי זה כן כאן. וגם במחזור השירים הזה ישנו שיר שלישי שלא הולחן, והוא מתאר איזה משהו די קטסטרופלי שקורה בארץ הזו החלומית, ואולי בכלל ארץ אהבתי זו ארץ האהבה, והיא נקשרת אל כל מחוזות החלום האלה, אולי אגב גם בהשפעה של ביאליק, שגם לו יש הרבה מאוד מחוזות חלומיים. לסיכום הערב, אנחנו כבר מתקרבים אל סופו, אני רוצה להזמין לכאן את עורך דין יאיר לנדאו, שהוזכר קודם, אני אזוז מעט ממקומי כדי לאפשר לו לשבת לשמאלי, ויאיר הוא אחד האנשים הקרובים ביותר ללאה גולדברג שנמצאים איתנו. אפשר לומר שהיא הייתה דודה שלו, לעצמה לא היו ילדים, יש כאן מספיק מקום לשניים? מקסימום. צניחה חופשית. ללאה גולדברג עצמה לא היו ילדים, היא חייתה כל השנים עם אמה, שגם נפטרה 12 שנה אחריה, ב-1982, ואבא שלה נשאר שם בליטא, כנראה לא שרד את השואה. המדהים הוא שכל כמה שלא היו לילדים, היא טיפחה סביבה חבורות של ילדים, גם ברחוב ארנון בתל אביב, שהיא גרה בו אחר כך בירושלים, ברחוב אלפסי, ברחוב וושינגטון, וכתבה את כל היצירה המופלאה הזאת לילדים, אישה שלה עצמה לא היו. אני חושב שיאיר הוא השראה לחלק מהשירים האלה, אולי לילד הרע? לא יכול לומר, אבל לפחות לגבי שיר אחד, אני יכול לומר בוודאות, שהייתי בן 4, היא נתנה לי בתוך ספר כיס, שיר שנקרא סיפור על יאיר. וזה, אני יודע שזה לי, נתנה לי את זה אישית מתנה שהייתי בן 4. לגבי יתר השירים, אולי. יכול להיות, כי אחותי ואני היינו קרובים אליה, כי היא הייתה חברה מאוד קרובה של אמי, שהמסלול חיים שלהם הוא חופף וזהה, החל מקובנה, אחר כך שתיהם נסו ללמוד לימודים גבוהים בגרמניה, אמי בברלין ולאה בבון, ואחר כך עלו לארץ באותה תקופה, לאה עלתה קודם ואמי אחר כך, כלומר, הם ליוו אחת את השנייה עד יום מותה של לאה ב-1970, ולכן בגלל יחסי הקרבה האלה אני זכיתי גם להכיר אותה אישית. מה הזיכרון החי ביותר ממנה כאישה? אנחנו כל הזמן מדברים על הטקסטים, מעט על התחנות בחיים שלה, ובכל זאת אתה שהכרת אותה אישית, ככה מה הדבר שנקשר אליה בזיכרון שלך? קודם כל מה שאני זוכר ממנה, דבר ראשון זה הקול שלה, שהוא קול מיוחד, הייתי אומר קול מהפנט. אבל הדמות שלה בחיים היא לא כמו שמצטיירת בשירים שלה. היא הייתה אישה משעשעת, סיפרה הרבה אנקדוטות, ולא קודרת כמו השירים שלה. כלפי חוץ, אם לא היית קורא את היצירות שלה, אחרי זה בדיעבד את היומנים שלה, לא היית יודע שהחיים שלה היו די אומללים. כי היא בהחלט הייתה אשת העולם הגדול, שעוד לא נסעו לחוץ לארץ, היא נסעה הרבה לחוץ לארץ, היא רצתה, והיה תענוג לשמוע אותה. באמת המיוחד בלאה גולדברג, שהכישרון שלה הוא רב-ממדי, כמעט בכל תחום שהיא נגעה, היא הצטיינה, זה דבר מדהים. בכלל שירי הילדים היום, היום בשנת 2014, שמוציאים למשל את גוזמאי הבדאי או את אורי כדורי, זה הופך להיות בסט-סלר, כלומר, היא מדברת לילדים גם היום.
זה דבר מדהים, וגם התרגומים שלה, וגם ההרצאות שלה פה באוניברסיטה, וגם הרשימות העיתונאיות, זה ממש אוצר בלום. וזה רואים באמת בספר שאתה גידנו, אתה הוצאת יחד עם פרופסור יפעת וייס, נערות עבריות על התכתבות בין לאה גולדברג ואימא שלי, רואים את העושר התרבותי שהיה בדור הזה, ואת הפירות שלו אנחנו קוצרים היום. אני חושב שבספר מכתבים הזה, שהוא במובן מסוים מן השלמה ליומנים, אפשר לראות איך הן משתעשעות בשפות שהן שולטות בהן. הן למדו בבית הספר מעבר לעברית ויידיש ורוסית וגרמנית, גם ליטאית, שזו הייתה שפת המדינה כמובן, וגם לטינית, וכל פעם רואים איך הן עוברות בקלות בין השפות. שתיהן כתבו דוקטורט, גם אמא שלך, והדוקטורט הזה מתורגם בימים האלה מגרמנית לעברית ויראי אור. זה באמת איזה דור של נפילים, פשוט אנשים שהיו משכמם ומעלה. ואם הזכרת את היומנים, ביומנים באמת היא מצטיירת כמאוד קודרת, ובהתכתבות הזו עם אמא שלך, שהייתה אולי החברה הקרובה ביותר שלה, אפשר לראות מעט ממה שאתה מתאר כאן, זאת אומרת, את אותו שעשוע, את אותה קלות. לפעמים גם רכילות. נכון. היא אגב אמרה באיזו רשימת עיתונות שלאהוב רכילות זה למעשה לאהוב אנשים. אז אפשר להצדיק ככה. אני יכול לשאול את יאיר שאלה גם? בבקשה. קודם כל, אני מקנה בך שאתה הכרת את האישה הזאת באופן אישי. כי ילד, זה מדהים. תגיד, אתה אמרת קודם שהיה לה קול מהפנט. מה היה מהפנט בקול שלה? קשה לי להגדיר את זה מבחינה מוזיקלית. הקול הזה הוא מעורר תשומת לב. היה לו הד כזה, קול נמוך. אני חושב שאפשר לשמוע את זה. יש שירים שהיא מקריאה, שירים שלה מקול רם. ישנה הרבה. כן, האשן יכול להיות גם השפיע על הקול שלה, כן. הסיגריות. אבל הקול שלה היה מיוחד, מהפנט. אפשר לשמוע את זה בתקליטים. יצא לך לשמוע אותה שר הפעם? לא, זה לא. אבל יצא לי לשמוע אותה מספרת הרבה הלצות והרבה תיאורים של מסעות בחוץ לארץ, והיא שיתפה אותנו ביצירה שלה בהרבה שיחות. עכשיו אני רוצה לומר, זאת אומרת, גרנו די בשכנות, במרחק של 100 מטר בתל אביב, היא גרה ברחוב ארנון, כל שבת, אמא שלי ואני, אחרי זה גם אחותי, היינו הולכים אליהם לרחוב ארנון, ומגישים לנו את כוס תה, האמא, יחד עם איזו עוגה, ומדברים. והיא התעניינה גם בחיים האישיים שלנו, בבית ספר תיכון ובצבא. היא הייתה מאוד, מאוד מיינדד למה שקורה. הזכרת יאיר את הקול שלה, ואני חושב שכשאני שומע את ההקלטה הזו, תמיד יש איזה ניגוד מאוד חמור בין השירים שאנחנו מכירים, כמו למשל משירי ארץ אהבתי, שמי מאיתנו לא מכיר את הטקסט שלו, ונשמע הוא כל כך ביתי וכל כך ישראלי או מקומי, לבין איזה קול קצת מתחתי. כן. זה בעיניי, או באוזניי, קצת מתחתי עם מבטא בדור שבאמת אנחנו קצת שוכחים, בגלל שאנחנו קוראים את העברית כבר בלי מבטא, כתבו את השירים האלה אנשים שבאו משם, והם יצרו ביותם אאוטסיידרס לעברית, הם יצרו בשפה הזאת שהייתה עבורם שנייה או שלישית ולא פעם רביעית שלמדו, כמו במקרה של לאה גולדברג, יצרו בה פנינות וזכויות חמדה. ללא ספק. לאה גולדברג, העברית שלה היא ממש הייחוד שלה, וזה מה שעשה אותה, אנחנו נמצאים בספרייה הלאומית, למעשה היא כבשה לעצמה מעמד, בזכות היצירה שלה בתור, הייתי אומר, משוררת לאומית, וזה בגלל, לדעתי, אני לא חוקר ספרות, שהיא מדברת אל כל אדם בגובה העיניים, והשירה שלה היא זמינה לכל אחד, חילונים, דתיים, צעירים, מבוגרים, ולכן היצירה שלה לדעתי מחזיקה מעמד עד היום, ותחזיק עוד לדעתי לנצח. בין השאר בזכות הפרויקט הנהדר הזה. אני רוצה לומר עוד דבר, בתור מנהלי זבון, וגם אני יושב ראש העמותה, אני מקבל כל שבוע עשרות פניות של אנשים צעירים, לא ברמה של שלמה, כן? אבל שרוצים להלחין את היצירה שלה. היא מדברת להרבה אנשים, ואני כמובן נענה בשמחה, כי זאת הייתה המדיניות שלה וגם של אמא שלה,
מדיניות מאוד ליברלית, לכל אחד שרוצה להלחין את היצירות שלה, בבקשה, לא מבקשים תמורה, והציבור ישפוט אם זה טוב או לא טוב. לגבי משהו שמענו היום, אני יכול להגיד, זה לא רק טוב, זה מצוין. לחתימת השיחה שלנו, יאיר, אני רוצה לחזור לראשיתה. הזכרנו את ספרות הילדים, אתה הזכרת בדברים שלך את רחוב ארנון, ולשיר שיחתום את הערב, הגיע לאה גולדברג, או להלחנה שלו, הגיע במקרה, ואני אספר בשבילכם את הסיפור. בט"ו בשבט בשנת תש"ן, 1940, לאה גולדברג כעורכת המוסף לספרות, סגנית העורך, סליחה, המוסף לא המוסף לספרות, דבר לילדים, העיתון, שהיה מוסף לדבר, היא נדרשה למלא חלל בעיתון, בגיליון, והחליטה לכתוב לכבוד ט"ו בשבט שיר על פרח שעוד לא זכה לשיר משלו, וכך היא כתבה את פזמון ליקינטון. בהודעה חוזרת מישיבת המערכת אל ביתה ברחוב ארנון, היא פוגשת לא רחוק משם ברחוב בן יהודה את רבקה גבילי, המלחינה. רבקה גבילי באותו זמן חוזרת מבית המרקחת שם בבן יהודה, אחרי שהזעיקו אותה לקבל שיחת טלפון מירושלים, כמובן אז טלפון היה מצרך נדיר, אז בבית המרקחת ברחוב בן יהודה היה טלפון, התקשרו מכל ישראל וביקשו מרבקה גבילי שתלחין שיר לט"ו בשבט. נפגשות שתי אנשים באמצע הדרך. רבקה גבילי שואלת את לאה גולדברג, תגידי, יש לך במקרה שיר לט"ו בשבט? ביקשו ממני מכל ישראל. זה עוד לא כל ישראל, סליחה, זה עוד רשות, זה כל ירושלים, עוד המנדטורים. מבקשים ממני שיר לט"ו בשבט. אז לאה גולדברג מספרת לה שבמקרה היא כתבה שיר על היקינטון. רבקה גבילי לימים מספרת שהיא לא ידעה מה זה יקינטון. לה זה נשמע מאוד סיני או יפני, משהו מזרחי. ולכן היא החליטה להלחין את זה בסולם פנטטוני, שמגיע מן המקומות האלה. ואחר כך כשהיא גילתה שיקינטוס, הדמות ההיא מן המיתולוגיה היוונית, שסופה היה מר, זה כבר היה מאוחר מדי, השיר נולד וזכה מיד להצלחה. תודה יאיר. סגרו לך את המיקרופון. לפני ששלמה ישיר את השיר הנפלא הזה, שעכשיו זכה גם לעיבודים, עיבוד חדש שנמצא ביוטיוב, הצניעות שלה, היא לא, אני לא ידעתי, למרות שהייתי מאוד קרוב אליה, עד גיל מאוד מבוגר, שהיא משוררת גדולה, כי היא הייתה צנועה בצורה בלתי רגילה, ורק כשהגעתי פתאום לתיכון, ואני ראיתי מלמדים אותה בבית ספר, בבחינות בגרות, ואחרי זה בעלת הארמון התחלתי להבין שהיא יוצרת גדולה. היא דיברה על כל בן אדם בגובה העיניים, והאופי שלה היה ממש מדהים. תודה רבה. ואומרת הלבנה לעננים,
טיפה טיפונת ועוד טיפונת לגנים שיפרח היה קינטון בגננו הגדול כך אומרת הלבנה לעננים בא הגשם וצלצל בחלוני שיר ניגון עליז לפרח בגני וענה היה קינטון בשמחה ובססון למטר אשר צלצל בחלוני שם את הפרח הלבן ולכבוד היקינטון בני ישיר את הפזמון ושמחה גדולה מאוד תהיה בגן משחרר אתכם תכף. אני רק רוצה לומר שבאמת אני כאילו שקעתי לתוך הבועה הזאת של האירוע, לקראת האירוע היום, לפני בערך חודש, שלושה שבועות, ועבדתי על זה יום ולילה, כל הזמן הצלילים בראש שלי ולאה בראש שלי, ומילים מעופפות לי באוויר, וזה היה אינטנסיבי מאוד, ואמרתי, מה יהיה? אני אפילו לא מכיר את השירים שהלחנתי, מה יהיה? מה יהיה? עבר בסדר, עבר בסדר. ובאמת אני רוצה להודות לכמה אנשים שבזכותם הערב הזה קורה, והלחנים האלה קרו, וכל האירוע. אז קודם כל אנחנו רוצים להגיד תודה לסאונדמן שלנו, אודי מורלי. ואנחנו רוצים לומר תודה לתאורן שלנו, תומר בן עמרם. ואנחנו רוצים לומר תודה גדולה לגדעון טיקוצקי וליאיר לנדאו. אנחנו אומרים תודה ענקית למוכשרים האלה, לרביעייה הזאת, אביטל, דניאל ואייל, ולאנשי הספרייה רותי רובינשטיין
רוני יבין, דוקטור חזי עמיור, מוריה ברגיל, אסנת רוזנטל, לכל אלה תודה רבה, באמת. ולמנהל האישי שלי, דוד אפשטיין, שמנווה את הרחוק. החליל הוא פשוט ועדין וקולו כמו קול של הלב. החליל כשכשוך הפלגים, כמו שיר ילדים, כמשק הרוחות בפרדס מלבלב. החליל החליל, מנגינת החליל, לאילן לענן, מנגינת החליל, למרבץ הדרים, מנגינת החליל, לאחי הקטן. מנגינת החליל, להרים, להרים, החליל, החליל. המקשיב לא יודע, ידוע היטב, הוא יאיר את אדמי, הוא ירון לא בצלי. כמשק הרוחות בפרדס מלבלב, החליל, החליל. כמשק הרוחות בפרדס מלבלב, החליל, החליל. תודה רבה.